אתם מאזינים לפודקאסט מבית חכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. מגישים שרה בק וחכם חזי כהן. שלום שרה. שלום חכם חזי. מה שלומך? שלומי מצוין, מה את מספרת לנו היום? אני אביא היום את אחד מהסיפורים שאני מאוד מחוברת אליו ואוהבת אותו, ובעיניי הוא תמצית העבודה שלנו על סיפורי חכימה. והסיפור שולח אותנו לתימן, אל המדבר, והוא מספר לנו על מורי יחיא קפח. דמות גדולה מאוד, מנהיג הדרדאים, תלמיד חכם עצום, רמב"מיסט, רציונליסט, מהפכן. והאדם הזה היה לו מאוד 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 חשוב הנושא של ספרים. הוא לא רק למד ולא רק כתב, היה לו חשוב מאוד להציל ספרים. כתבי יד, להוציא לאור, להגיע לכל מיני ספרים עתיקים. הוא הרגיש שזה מאוד מאוד חשוב להציל ספרים, אולי גם סיפורים. ומספרים שהוא ממש היה חופר בגניזה של איפה שהיו זורקים ספרים ישנים, ספרי קודש, כדי להציל משם כל מיני ספרים ומגילות גנוזות. כן, צריך לדעת שאת הגניזה עושים בבית קברות. כלומר, הוא היה הולך בעצמו ואו שולח את נכדו, שכולנו מכירים, הרב יוסף קפח, לחפור בבתי קברות כדי למצוא גניזות עתיקות. איזה סצנה זאת. סצנה. אני לא מעלה על דעתי דבר כזה היום. כן. אבל תאוות הידע והלימוד היו כל כך עמוקים, שגם לנכד הוא מתאר את זה בשמחה. כן, זה תאוות ידע, תאוות לימוד, ותאווה לשמור על אוצרות הרוח, והוא לא רק בעצמו חופר, ולא רק שולח את הנכד, הוא ממש מקדיש כל שקל שיש לו כדי או לרכוש כתבי יד עתיקים, או לחפש, לקנות כל מיני ספרים שככה יכולים להיעלם, ופעם אחת מגיע אליו סוחר, ובידו כתב יד עתיק, והוא מראה לו את הספר הנדיר הזה, ומורי יחיא קפח מתרגש מאוד, מסתכל, מדפדף ככה בדפים, וצריך לדעת שזה לא תקופה שיש דפוס שהוא נפוץ בכל עבר, אלא ממש כתבי יד. אבל לא היה לו מספיק כסף לשלם עבור הפריט הנדיר הזה. ואז הוא שואל את הסוחר, אולי תן לי אותו, ואני בהזדמנות, אני אשלם לך כשיהיה לי. והסוחר מסרב. סוחר אמרנו. סוחר, בדיוק. סוחר כמו סוחר, הוא אומר, או שאתה משלם לי או שאני הולך. והוא אומר לו, מורי יחיא קפח, תחזור לפה מחר, עד אז אני משיג את הכסף. ואז מורי קפח פשוט מתחיל להסתובב ומנסה לגייס את הכסף, והוא הולך לעשירי העיר ומבקש מהם שיעלבו כסף כדי לגאול את כתב היד הזה. ואחד האנשים שהוא הולך אליו אומר, תשמע, אני לא יכול קצת ככה להלוות לך כסף בלי שיש לנו כיסוי לעניין הזה. אז אומר לו מורי קפח, אתה יודע מה? תלווה לי, ואני מבטיח לך שאני ממשכן את הבית, וככה יש לך תמורה, ואתה תדע שהכסף שלך לא יורד לטמיון. ואז מתברר לאשתו שהוא הלך ומשכן את הבית בשביל הכתב יד הזה, כן? מה אשתך הייתה אומרת? וואה, לא היה לי לאן לחזור. לא היה לי בית לחזור. גם אם היא הייתה ממשכנת את הבית בשביל איזה כתב יד, נראה לי שהיית כועס. ואז אומר לה מורי קפח, תשמעי, אשתי רעייתי תמתי. הבית שלנו זה עצים ואפר ובוץ בטח, ואנחנו לא נוכל לקחת את הבית הזה איתנו כשאנחנו נעלה לארץ ישראל. אבל הספר הזה, הספר הזה יישאר לנצח. סיפור נפלא, נפלא. כן. מה אתה מוצא בו? אני מוצא פה קודם כל הבחנה בין נצח לבין זמני. Mm-hmm. אני חושב שהזמני, כולנו יודעים, גם אני גר בבית, הוא חזק, הוא עוצמתי, זה לא סיפור קל במובן mm-hmm. הזה. Mm-hmm. פה זו אמירה מאוד חזקה של לזהות
מה אוצרות הרוח, ולהיות מוכן לשלם מחיר בשביל להציל אותם. בעיניי הבחנה בין עיקר לטפל, או בין זמני לנצחי. ולספר יש נצחיות. קודם כל הספר הוא נע ונד. ברגע שאתה גואל אותו, אז כולם יכולים ללמוד. צריך לזכור, הוא לא עשה את זה בשביל כסף. הוא לא שכר בספרים. כן, זה, הוא לא היה סוחר יודאיקה במובן הזה. לא. הוא היה גואל, במקום גואל קרקעות, הוא היה גואל ספרים, בדיוק, גואל מידע. בדיוק, ואני חושב שהוא באמת הבין. הוא לא הספיק לעלות לארץ, אבל הנכד שלו כבר עלה, והיה פה מגדולי חכמי ישראל. והרבה ספרים הגיעו בזכות משפחת קפח, אל העולם היהודי, גם ברמה של ספרים שלא ידעו עליהם בכלל, וגם ברמה של נוסחים שנעלמו, ואם הם לא היו מצילים את כתב היד הזה, הנוסחאות האלה היו נעלמות מן העולם. זה בעיניי סיפור מאוד חזק על בית. איפה הבית שלי? ואצלו הספר הוא הבית. Mm-hmm. הרוח היא הבית. כן. וזה לא פשוט, זה אמירה מאוד חזקה. אני בעיניי גם, אתה יודע, אנחנו חיים בעידן שמבינים כמה הידע הוא חשוב, נכון? נכון. זה נכון. הדבר הכי חשוב. נכון. והוא אומר בעצם, הכל ייעלם. ידע זה דבר שנשאר, והוא בכך גם בעצם אומר מה שחשוב זה לדורות הבאים. הסיבה שאמרתי לך שאני אוהבת את הסיפור הזה, כי בעיניי בקטנה, או בגדולה, זה מה שאנחנו מנסים לעשות. כלומר, לא משקענו את הבית, ותודה לאל, אבל אנחנו מתאמצים כדי שהסיפורים האלה, שהם לפעמים כמו כתבי יד, עוברים מפה לאוזן, ויכול להיות שהיו נעלמים להם באיזה בית קברות, אנחנו מנסים להפוך אותם למשהו שלא יעלה מהעולם. נכון, אני מדמיין את כשיש שלום עם תימן, יהיה ככה מסעות לתימן, ואני מקווה שהמדריך יאמר, אנחנו לא יודעים איפה הרב קפח גר, כי הבית שלו לא חשוב, אבל אלה הספרים שהוא גאל והביא לעולם, ואני חושב שזו אמירה מאוד חזקה לחיים בכלל, לתרבות, לרוח, לשורשים שלנו. בהחלט. טוב. אז... תודה רבה לך, שרה בק. תודה רבה לך, חכם חזי כהן. האזנתם לחכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. פודקאסטים נוספים תמצאו באתר חכימה מבית מתח, בתמיכת משרד החינוך, קרן אביחי ומשרד ירושלים ומורשת.